להיות בשמחה. זה הספר החדש שאנחנו נדבר עליו, ועל הפרויקט המיוחד של החלוקה. אבל ראשית אני רוצה להודות לכל מי שמכם עזר בספרים הקודמים, בין אם זה אני והי, מחשבי הקיצין, האחרון שיצא, סוד הנקודה הטובה והתגלות. העזרה שלכם הועילה, ומחשבי הקיצין בכלל לא היה יוצא בלעדיכם. אז תודה רבה על כל מה שעשינו עד עכשיו. למי שאם אנחנו לא מכירים, קוראים לי רן ובר, וחיברתי את הספרים שמאחוריי, לא נרחיב בהם כרגע. ועכשיו אני הוציא ספר לאור שנקרא להיות בשמחה. הספר מדבר על שמחה, איך להוסיף שמחה בחיים שלנו, מה מפריע לנו מלהרגיש שמחה, עם הרבה עצות ותרגילים, שערים שמדברים על כמה קשה, על מקלקלי השמחה, מה שמפריע לנו מגיל השמחה. ובכל זאת בשמחה, איך להתחזק ולהתגבר בשמחה בכל זאת, לא משנה מה עובר עלינו. וגם שמחת עולם, פרק שנדבר על איך להוציא את השמחה, להעביר אותה הלאה. וגם פרק שנקרא, שער שנקרא, לפגוש את כל מה שיש, לפגוש את הכל, שזה לפגוש את הרגשות בתוכנו שהם הופכים לשמחה. ואיך השמחה ואותם הרגשות מתחברים ביחד, איך אנחנו לא מפחדים מאותם הרגשות. אני מאוד שמח להוציא את הספר. וכשחשבתי על ההוצאה שלו, עלה בדעתי לעשות פרויקט מיוחד של חלוקת 2,000 עותקים לאנשים שהספר יכול להועיל להם, בין אם זה בבתי חולים, בין אם זה פגועי נפש, אולי נגיע לחיילים, אולי נגיע לאנשים שצריכים את הספר שבאופן רגיל יהיה להם קשה יותר להשיג אותו, אולי למשפחות של חולים וכדומה. לחזק אנשים בשמחה, שמחה היא דבר מדבק. כשאתה בשמחה יש לך כוחות לתת. הרבה פעמים מי שקשה לו זה לא רק החולה, אלא גם מי שאמור לטפל בחולה או בבית של החולה. אז אני ממש מקווה שנצליח לגייס את אותם 2,000 עותקים, ואני פונה אליכם להיות שגרירים של שמחה. קודם כל, אני אשמח לשמוע פה כל עצה וכל רעיון איך להגיע ולאן להגיע. אם אתם מכירים מוסדות ומקומות שאתם רוצים לחלק בהם, אתם רוצים להיות חלק מאלה שמפיצים ומחלקים את הספרים, אשמח לשמוע מכם. אם אתם, יש לכם כל מיני רעיונות איך להביא אנשים שרצו לתמוך ולהיות חלק מהעניין הזה, אשמח לשתף את הדברים, לספר על זה אנשים אחרים. הרעיון זה שהספרים יהיו מסובסדים. זאת אומרת שאם ספר יעלה בחנות מעל 90 שקלים, אז ספר לזיכוי רבים יעלה כ-30 שקלים. וגם אתם תוכלו להרוויח בזה שתוכלו גם לרכוש עותקים לעצמכם, גם במחיר מוזל של 60 שקלים. זאת אומרת שבאדם יכול לבחור את שורה נניח של אחד לי ואחד לזיכוי הרבים, או אחד לי ו10 לזיכוי הרבים. יהיו עוד שורות נוספות, סדנאות כתיבה, של שיעורים, של סדנאות של להיות בשמחה. אם אתם קשורים לארגונים שיכול לעניין אותם סדנה כזאת, להיות בשמחה יכול להיות. זה גם יכול להיות רעיון טוב. בקיצור, זאת יריית הפתיחה. כולי תקווה שנגיע לפחות ל-2,000 עותקים, אולי אפילו הרבה יותר. לקחתי רף קצת גבוה אולי, אבל איתכם ביחד אני בטוח שנוכל לעשות את זה. אז בקרוב וגיוס, ונשמח לעצות ורעיונות שנזכה להיות בשמחה.